זה כל פעם שאני מדבר על הדברים האלה, והיום אגב כתבתי פוסט, יש לי קבוצה קטנה כזאת של אני קורא לישראלים למען חופש בפייסבוק, כתבתי על לדעתי מה הפתרון שצריך להיות בעניין המחבלים ספציפית. תגיד לי מה דעתך. הדבר הראשון שלדעתי צריך מה שנקרא להגדיר זמן, מה שנקרא לגאול אותו מייסוריו אם הוא נתפס והוא לא מת, ומהלך כל הזמן הזה להעביד אותו עבודות פרך ולגרש את המשפחה שלו לאנשהו, לא משנה לי לאן, לגרש אותם פשוט. חבר, לא יהיה לכם פה גן עדן כמו בישראל, ארצות ערב זה או שאתה מה שנקרא דורכים עליך או שאתה נמצא בסטטוס מלחמה, במיוחד אם אתה מגיע מישראל. בדיוק. אז רואים את זה עם רוב הפליטים שיצאו מפה במקומות שאליהם הם הלכו, הם לא ממש נהנים וססים על נפשם. חלק מהם כן, אבל הרוב המוחלט הם מוגדרים כפליטים ובלי יותר מדי זכויות והם סובלים נורא. מה שאתה אומר זה מעניין וזה נכון. צריך להסתכל על זה לדעתי משני היבטים. ההיבט של המניעה של זה, שזה כמו שאתה אומר, מחבל שיוצא להרוג, הוא צריך לדעת שהוא הולך למות. זהו, זה נגמר. הוא הולך למות. יצאת להרוג, לא משנה אם זה סכין או רובה או כל יצירתיות אחרת שיש להם, ויש להם יצירתיות, אתה תמות. מברגים. מברגים, כן, מכל דבר. הוא ימות. בנוסף לזה, הוא ידע שלא רק הוא ימות, גם המשפחה שלו תגורש, הם יקבלו סנקציות כלכליות ויפרקו להם, ירסו להם את הבתים, וכמכלול, זה בעצם יכול למנוע ממנו לצאת למסע הרג, מסע הרג רצחני. ובנוסף לזה, יש גם צריך להסתכל מהבית חוץ מהמניעה, איך אנחנו בולמים את הפיגוע בזמן אמת. שזה אחד ולא הדברים... ולא בנו את הגן ירץ אחרי אנשים יפות. כן, ותאמת שאתמול זה היה נוראי לראות את זה. כאילו, ממש רצים עם הלוחמים וחושפים כאילו טכניקות מלחמה. תירגמו מה יש לכם, תסקרו, תרקו. מה שאני אוהב בארץ, למשל, בעיתון הארץ, שהם לא מדווחים פושים מהראשונים הראשונים. הם מדווחים את הפושים הכי מאומתים שיש. זה מה שהם עושים. במקום הבעלה לדעת ראשון, אז הם הולכים... אבל זה היה... אחי, אתה מכיר את זה בול כמוני. אנחנו בעולם השיבור... אנחנו רוצים לדעת כאן ועכשיו... עכשיו, כמה שיותר מהר, ומבחינתי, הם בראנו את הגן ישים משקפיים, או לא יודע, החייל ישים משקפיים כאלה שיכולות לצלם, ואני אראה את המחבל בזמן אמת. זה הדרישה, כאילו, מה זה דרישה? זה הבקשה. זה מה שאנחנו רוצים לראות, ויותר מזה, אנחנו יודעים שהרוב המוחלט, הרוב הגדול, לא יודע, מוחלט, הרוב הגדול של המידע שמגיעים אלינו מיד אחרי פיגוע, הוא דיסאינפורמציה ברמה הגבוהה ביותר. 5 זירות, 5 מחבלים, 20 הרוגים, כאילו, רצים לך פה דברים משוגעים, ובסוף אתה מגלה שכל האינפורמציה הזאת הוא... הוא אחר, והוא עדיין מזעזע את הכל, אבל זה טיפה שונה מהבעלה הזאת והדיסאינפורמציה שרצה בהתחלה. וצריך לנוע את זה. ובהקשר שדיברנו מקודם, אז אני חושב שהמניעה צריכה לבוא לידי ביטוי, ושוב, זה אחד הנושאים הכי מעוררים מחלוקת שיש היום במדינת ישראל ובארצות הברית ביתר סט, זה הנשיאת נשק לכל אזרח, שלדעתי מחבל צריך לדעת שאם הוא מוציא רובה, הסיכוי שלו להתחיל לראות במישהו הוא מאוד מאוד נמוך, כי אפילו אם יהיה 1-3 שמסתובב עם נשק, הוא לא ישרוד, 1-10, הוא לא ישרוד, בן אדם מיומן, תופס מחסה, בום בום, נגמר. גומר אותו. ואז קודם כל הוא ידע בעצם שהוא לא הצליח במסע הרגע הרצחני שלו, ובית הוא ידע שהוא ימצא את מותו, וגימל הוא ידע שהמשפחה שלו תקבל סנקציות מטורפות, ולדעתי כמכלול הדבר הזה כן יכול למנוע פה איזה משהו מסוים. הוא ימנע את הרוב. נכון. הוא ימנע את הרוב. ואגב, עוד משהו שאני לא יודע כמה אתה מכיר את הסיטואציה הזאת, אבל לפי מה שאני מכיר, המחבלים ניתן למעמד פלילי, שכאילו מישהו שביצע רצח, כביכול. עכשיו, עקב זה שהם מקבלים מעמד פלילי, הם לא יכולים לעמוד למשפט על מה שנקרא פשעי מלחמה, או משהו בסגנון הזה, הם לא, אין להם שום סכנה שהם ימותו, הם נשארים בכלא, עושים תארים על חשבוננו, ואז בסופו של דבר הם חוזרים חזרה, ומקבלים משכורת. מקבלים משכורת גם. מעבר לזה, גם הזמן שמכלא, המשפחות שלהם מקבלות... ואנחנו מאשרים את הסיוע הזה. אנחנו מאשרים שזה קורה. אנחנו גם... איפשהו אנחנו מאומנים את הרשות הפלסטינית. גם עם זה שאנחנו לוקחים הרבה מאוד כוח עבודה משם, וגם עם זה שאנחנו מאשרים הרבה מאוד כספים שעוברים משם. נכון. נגמר, חבר'ה, להקפיא את כל מה שאפשר להקפיא, זהו. תראה, אם הם רוצים... עד לא מזמן, אני אתן לך,
גלעד אלפר גם הציע שכל בן אדם שעבר הכשרה מקצועית בצבא יכול לשאת נשק, כי זה בוודאות, וגם מי שרוצה, בבקשה, הדלת פתוחה. את האמת שגלעד הוא אחד הקפיטליסטים הרדיקליים, ואני מת עליו, הוא באמת בן אדם... הוא לא מספיק. מעניין, העניין שלו שהוא צריך כאילו מישהו כמו פייגלין, שהכריזמה שלו פורצת החוצה, למרות השיגונות של פייגלין, אפשר לקרוא לזה ככה, ואני לא הולך לקבל פה תביעות, שוב, גם אמרתי לך לפני שהגעתי לפה, אני כאילו, היה תקן בן אדם יחסית רציני שמדבר ומנסה כאילו ללכת על ביצים כדי לא, בלי פוליטיקאי קורקט, כאילו אם, ואצלך כאילו אתה בניגוד אליי, לא, אני במשפט... יכול להגיד, כאילו, פייגלין בדמות של ההורים שלי, הוא נחשב כאילו, מה זה, שטן. הוא שטן, הוא יבנה לנו את בית מקדש השלישי, הוא יעשה טרנספר. מי זה הוא? איך, הוא יכול להתחיל עכשיו לנעוץ מסמרים לבד? הוא לא מסוגל, הוא לא צריך אנשים שיעזרו לו. צריך את המנדט, כמו כל פעולה פוליטית שרוצים לעשות, צריך את המנדט בשביל לחוקק. בדיוק, אז בואו נדבר שנייה על הפיגוע עצמו. לפי מה שהבנתי, מחבל ממחנה הפליטים בג'נין, נמצא ליד מסגד ביפו שם הורידו אותו, ובזירה, כמו שאמרנו, לאף אחד לא היה נשק. כלומר, אני תמיד אומר, וגם בצבא תמיד אומרים את הדבר הבא, אם משהו נדפק, כאילו אם היה אירוע ממש חמור, כמה דברים הלכו בדרך, כמה דברים נדפקו בדרך, כי לכל דבר יש נהלים בצבא, וגם במציאות, לצורך העניין. אני אתן לך דוגמה, אני הייתי שריונר, כשמישהו לצורך העניין נדרס, במטען כמו משהו כזה, חס וחלילה שלא תדע, זה מוות מאוד רע. וזה קרה כבר כמה וכמה פעמים, בתרגילים, כל מיני דברים כאלה. אז אומרים, מה היו הדברים שנדפקו שם? הבחור נרדם מתחת לזחל של טנק. הבן אדם, מי שעלה לטנק, ארבעת אנשים שעלו לטנק לא בדקו מסלולי צידוד. הבן אדם לא התעורר וזז מהר כשהוא שמע את המנוע פועל. תמיד כל הדברים האלה היו, יכלו למנוע את, את הטרגדיה. כן, זאת אומרת שזה גם אחד העניינים שמדברים... זה קורה פה, ומדברים על זה הרבה עם, על השבק. שהאם השבק יכל למנוע את זה, או לא יכל למנוע, וכביכול זה במקום מסוים גם נחשב כישלון של השבק. וזה לא מדויק עד הסוף, כי זה דומה למשל לתאונות דרכים. כל בן אדם שמת, זה אחד יותר מדי. אז האם זה נחשב כישלון? כן, זה נחשב כישלון. אבל באופן אובייקטיבי צריך כאילו להסתכל גם האם חלה ירידה, האם באמת הצליחו למנוע יותר. גם השבק, לצורך העניין 100 יצאו למסע רצח, מסע פיגוע רצחני. והשבק הצליח למנוע 99. הוא הצליח למנוע יפה, אבל עדיין אחד, וזה אחד יותר מדי. אז זה גם... נקודה טובה, אחי. לגמרי, זה באמת אחת הנקודות שכל הזמן דברים על השבק, הוא קשל וכאלה, וצריך להסתכל על זה בעוד היבט. אני גם, כאילו, בהמשך למה שדיברנו מקודם, העצם זה שהשבק קשל, בגלל שאין מספיק הרתעה. זה גיוון טייק. זה כבר לא קשור לשבת, זה קשור למדיניות בעצם. כן. לא משנה כמה השבק יעבוד קשה, אבל אם אנחנו לוקחים את סוריה, נכניס את השבק לשם שהוא יעבוד מטעם הממשל. לא משנה מה אתה תעשה שם. זה יהיה פלסטרים במקרה הכי קטן. השבק ייגמר מהר מאוד. מתישהו ירססו אותו. אני לא יודע אם היית את הסרט מוסול. נמצא בנטפליקס. סרט מאוד קשה לעיכול. אני ראיתי אותו, דימה המליץ לי פה, דימה המסעד שלי המליץ לי, מאוד קשה לעיכול שהוא מספר על המלחמה שם, זה שיש יחידה מיוחדת ש... מה שנקרא, מנסים לחבר את הפצעים ולפגוש את המשפחות. זה הסיפור. ועד שלא נבין שאנחנו נמצאים פה במלחמה, הדברים לא יזוזו. אנחנו נמצאים פה במלחמה, זה לא פושעים פליליים, זה לא מישהו שלצורך העניין, אתה גנבת לי את החנייה, אז דקרתי אותה. אוקיי, שזה גם... עזוב אותך שזה... זה, אבל זה לא פשע רקע שנאה. זה לא פשע... זה לא באדם שיצא באופן מודע ולקחת כמה שיותר חיים של אזרחים. זה לא מקרה. הוא התעצבן, שוב, כמו שדיברנו בקודם על התירוצים, אז הוא התעצבן והוא הרג, שזה מזעזע לכל הדעות, אבל זה לא נעשה באופן מתוכנן, זה לא נעשה בצורה של באופן מודע להגיע ולרצוח כמה שיותר אזרחים רק משם. ממוצא מסוים, באזור מסוים, בתחת תקרה מסוים.